אני חוזר שנייה ל... ליקס שלנו. אנחנו ממשיכים פה את ה... רגע, רק שנייה. רגע, שנייה. טוב. עכשיו מישהו נכנס לזום, והוא לא נראה לי הרשום לזה, נכון? אז הוצאתי אותו. יש לי פשוט שיעור אחר כך, אבל השיעור אחר כך הוא עוד שעה וחצי, אז אין לי מושג למה... למה הוא נכנס. נכון, אתם פה... דניאל, ומי עוד? את יוחנן, ונועה, ו... היה גם בר? הוצאתי מישהו בשם בר, אולי אתה הוצאתי אותו? רק שנייה, אני יודע מה שלחתי. נהיה בטבלה שהיא שלחה לי. אינבוקס, לא היה בר. טוב, בסדר. אני חוזר שנייה לענייננו. קודם כל, שאלות על הדברים שאמרנו לפני ההפסקה? אוקיי. אז עכשיו הסעיף הבא. האם יש לנו התכנסות במידה שווה בכל R? כן, האם אני יכול להסתכל על הדבר הזה ולהגיד כן, במקום 0-1 ב-R הסיטואציה היא אחרת. אז שנייה, אני רושם פה סעיף ב'. הדברים דומים בסך הכל, הרי הפונקציה אותה פונקציה והסדרה אותה סדרה וה-DN ההגדרה שלו אותה הגדרה, רק מה? הקבוצה עכשיו זה R ולא 0-1. האם זה משנה? עכשיו יודעים, כרגלם של סעיפים, אז אם התשובה לסעיף הראשון הייתה כן, כנראה שהתשובה לסעיף הזה היא לא. כי הרי, ברמה המתמטית גם, אם זה נכון בקבוצה גדולה, אז בוודאי נכון בקבוצה קטנה. כן, זה נכון בכל R, זה יהיה נכון גם בקטע 0-1 וגם בקטעים אחרים. אז אם בסעיף ב' התשובה הייתה כן, לא צריך את סעיף א', אם בסעיף ב' זה נכון, גם בסעיף א' זה נכון משל. כנראה שהביאו סעיפים א' וב', כי אם בסעיף א' זה נכון, בב' זה טוב. אבל כמובן שזה שיקול של עצמנו עם עצמנו, ולא שיקול מתמטי. יש לי פה סופרימום על R. עכשיו, אני כבר עושה ספוילר לנראה לנקודה הבאה שאני אדבר, על יחסי מידה שווה של טורים. כי אולי זה מה שנמצא בראש של חלקנו. בטורים, בטורי פונקציות בכלל, טורי חזקות בפרט, טורי חזקות, אם אני רוצה לדייק יותר, טורי חזקות, אין דבר כזה יחסי מידה שווה בכל R. זה לא יכול להיות. זה לא נכנס כרגע לעומק למה, אולי כבר נסביר, אבל בגדול, ברגע שרואים בטורים יחסי מידה שווה בכל R, התשובה היא אוטומטית לא. אבל בסדרות זה יכול להיות. תחשבו, סתם דוגמה פשוטה, פונקציה קבועה. fn כל הזמן שווה 1, f שווה 1. 1 פחות 1 זה 0. וכל x ב-R זה 0. וגם לא פונקציה קבועה, פונקציה 0 והפונקציות הן 1 חלקי n. וכל x ב-R זה 1 חלקי n. זה די נשאף ל-0, לא משנה כמה x גדול. הרי אין בכלל תלות ב-x שם. אז במקרה של סדרה הפונקציות, יכולה להיות התכנסות מידה שווה בכל R, זה בסדר. פה, מבחינת המבנה של התרגיל, מרגיש שזה לא. כן, שוב, אם זה היה נכון לכל R, אז למה שאלו על 0-1? לאדן, אין מצב של רדיוס התכנסות שהוא אינסוף? זה התכנסות נקודתית בטור. זה לא מידה שווה. אבל הרי בתוך ה-R זה התכנסות במידה שווה, לא? אז אם בכל... הרדיוס, אם... המשפט המדויק, ושוב נגיע לזה עוד מעט, הוא כזה. בכל קטע סגור בתחום ההתכנסות, יש כסוף מידה שווה. לא בתחום כולו. ואז ברגע שזה R, אז בכל קטע סגור ב-R, או ב-R וזהו, זה לא אותו דבר. ולמה אתה מתחיל פה מהסוג ולא בודק קודם כל התכנסות נקודתית? לא, התכנסות נקודתית התחלנו לפני סעיף א', כן? התכנסות נקודתית, ככה נצטרך לתרגיל, זו אותה הפונקציה. בכל X נקודה. אחרי זה בדקנו מידה שווה ב-0-1, יצאנו להפסקה, ועכשיו חזרנו ואנחנו רוצים לעשות את זה ב-R, אבל הפונקציה F היא אותה פונקציה. כבר מצאנו אותה עוד לפני בכלל החלוקה לקטעים. שאלות נוספות על הדברים שרשמנו פה, חברים.
אבל אמרת לפני זה שכש-x שלילי, נגיד אם x שלילי, זה לא ישאף לביטוי e. כאילו, למה אתה אומר שעכשיו שהפונקציית הגבול היא שוב פעם היא ב-x? לא, אם שוב, x שייך גם למינוס, ישאף גם לכל... ל-E, ישאף ל-E תמיד. לכל X ב-R, הדבר הזה שואף ל-E בחזקת X. נקודה. השאלה היא, האם הסדרה הזאת ששואפת ל-E בחזקת X, היא מונוטונית עולה או יורדת? אמרתי בפה מלא שסדרה מונוטונית עולה כאשר X גדול מ-0. זה מה שאנחנו רואים בקורס הקודם. אבל לשאוף ל-E בחזקת X, זה תמיד נכון. האם כאשר X פה הוא שלילי, יש לי פה אחד, נגיד, פחות 1 חלקי n. האם אז הסדרה המונוטונית עולה או יורדת, זה אני כבר לא מבטיח. בסדר? פה היא כנראה דווקא מונוטונית יורדת ולא עולה. אבל ההתכנסות, מבחינת מה הגבול שלי, זה אותו גבול, זה תמיד e בחזקת. עכשיו, פה ספציפית, אם אני חוזר לנקודה שלנו, באמת, אם משפט דיני לא יעבוד, כי הסדרה של הפונקציות לא תמיד מונוטונית עולה, אז תלוי איזה x אני מציב. חלק מה-x היא מתעלה, חלק מה-x היא מתרד. ושוב, אינטואיטיבית, התשובה פה צריכה להיות כנראה לא. הסדרה של הפונקציות fn לא מתכנסת ל-f במידה שווה בכל r. צריך להסביר אם כך, למה הסופ לא הולך ל-0. שוב, איך אני יודע מראש שזה לא? הסברתי מה האינטואיציה. כמובן שזה לא תשובה בשום צורה, אני צריך להוכיח את זה פורמלי. ולמה הסדרה הסופרימום פה לא הולך ל-0? עכשיו בפשטות, אני מסתכל עכשיו על כל r. יכול להציב איזה x שבא לי. מי יותר חזק? פולינום? ששוב, לא לפחד מהאחד ועוד הזה. זה פולינום, מעלה בחזקת n, זה חזקות של x'ים. או מעריכית. כמו שגם מצאנו מקודם, בהקשר מעט שונה עם הלוגריתם, אנחנו יודעים שהמעריכית. כלומר, בפקטות, כאשר x שואף לאינסוף, הדבר הזה שואף למינוס אינסוף. או בערך מוחלט הוא שואף לאינסוף, כן? ודרך אגב, גם הפוך. אם אתם משאיפים x למינוס אינסוף, אז e בחזקת הולך ל-0, והפולינום הולך לאינסוף או למינוס אינסוף, תלוי מה, אם ה-n הוא חיובי, אם ה-n הוא זוגי או אי-זוגי. אבל הדבר הזה, כשאני מרשה לעצמי לקחת x'ים מאוד גדולים ו-x'ים מאוד קטנים, הוא שואף לאינסוף. בטח ובטח שהוא לא שואף לאפס, שזה מה נצא שיקרה, שהסופ יישאף לאפס. אז בניסוח מדויק, לא להגיד, שוב, מה ראינו בהרצאה זה כבר שיקול שלכם יותר משלי. אם בהרצאה, כמו שאמרנו קודם, לוגריתם, משפט, כמובן מנוסח יפה יותר או פחות, זה כבר שאלה שלכם, מנוס משפט מעריכית, לא יודע, יותר חזקה, יותר מהירה, סדר גודל, whatever, של פולינום, ולכן כאשר ה-X'ים הם גדולים, הביטוי הזה הוא מאוד גדול, אז סבבה. הוא נראה לי ניסוח שגם שומר על זה, אבל גם עושה את זה באופן קצת יותר זהיר וחלבי, הוא משהו בסגנון הבא. בסדר, אז מכיוון ש... אנחנו יכולים להציב... כל x שאנחנו רוצים. עכשיו אנחנו יודעים ש כאשר, שימו לב, x שואף לאינסוף, כאשר x גדול, כן? כאשר x גדול, ה-e בחזקת x במרכאות מנצח את הפולינום. ושואף לאינסוף. בסדר, גם אם x מאוד גדול, גם x מאוד קטן, שוב, אם x שלילי, אז זה יכול לשאוף למינוס אינסוף. מציב n שווה 2, כדוגמה, ו-x שווה 90, בסדר? מינוס 90, לא יודע. n שווה 3, סליחה, שיהיה אי-זוגי, שיהיה שלילי. זאת אומרת, אני אמרתי מספר קטן, אז מספר אי-זוגי. מה יהיה? עברית, אנגלית, אנגלית, עברית? או מינוס אינסוף עם המכנה שלילי. ובפרט, פירוש הדבר שקיים איזשהו x, שהחל ממנו, כלומר, לכל x שיותר גדול ממנו, ההפרש הזה, נגיד קטן ממינוס 1, או נגיד e בחזקת x יותר גדול מהדבר הזה ועוד 1, מנה ביניהם משתרפת לאינסוף, מתישהו, לא יודע, גדול מ-2, איך שאתם רוצים, בסדר, כל אחד את המספרים שהוא אוהב, מתישהו זה עובר את זה, ולכן זה אומר בין היתר שהסופ הזה, ה-DN שלנו הוא לפחות 1. לא משנה מה N. גם אם מציב N שווה מיליון. ואז הביטוי הזה, עבור X'ים מסוימים, מאוד קרוב ל-E בחזקת. עדיין. אם ניקח X מספיק גדול,
זה כבר לא יהיה קרוב. בסופו של יום, מה שבכחול, מה שבתכלת עכשיו, זה פולינום, אחרי כל ה-n וזה, כפונקציה של x, זה פולינום, וה-e בחזקת הוא מעריכית. הוא שואף לאינסוף יותר חזק, יותר מהר, כמו שסימנו את זה פה, ככה מתנהג הגבול, ומפה לשם, זה אומר שההפרש שלנו לא שואף לאפס. בפשטות, אין סופרימום בכלל. זה ביטוי לא חסום, הדבר הזה. אפשר לומר את זה גם, הביטוי הזה לא חסום, לכן הסופרימום לא קיים, ובטח שהוא לא שואף לאפס. אבל, אם שאומרתי, נסח ניסוח מעט יותר ככה חלבי, תראה, בגלל שזה שואף לאינסוף, מתישהו ההפרש הזה יותר מאחד, כן? שוב, פחות ממינוס אחד, אבל הכל בערך מוחלט, אז יותר מאחד, ולכן ה-DN לא שואף לאפס, וההתכנסות היא לא במידה שווה. מה שגמרנו מקודם. נו, זה יוצא ששתיהם לא. לא, לא, פה הייתה שכן, בראשונה הזאת שכן. ה-DN שאף לאפס, שוב, גם הסברנו את זה. נכון, כן, כן. משפט דינים. שוב, אולי שווה לומר את זה מפורשות, שנייה. אז דבר ראשון, תכלס, אני רוצה להעיר, הביטוי, כן, הפונקציה כפונקציה של x, הזו בכלל לא חסומה. חסומה, כך ש-dn בכלל לא מוגדר, או שווה להם. אלעד, כן. איך עברנו מהביטוי שעכשיו כתבת לגבול? שכאילו בגבול יש לך את ה-e ב-x במונה. אז שוב, אני רוצה לנסח מתמטית את האינטואיציה הבריאה והנכונה של e בחזקת x גדול יותר. מה זה אומר מתמטית? כמו שגם מקודם, דרך אגב, עם הלוגריתם לעומת הפולינום. מה זה אומר שהלוגריתם קטן יותר, או איטי יותר, או שואף ילעת יותר לאינסוף? זה אומר שכששמים אותם זה מעל זה במכנה, אני יודע לאן הולך השבר. אם הגדול במכנה זה הולך לאפס, אם הגדול במונה זה הולך לאינסוף. פשוט, מינוס אינסוף. אם הסימן הוא בסך הכל שלילי. אז האינטואיציה שכמובן שבה אני רוצה להשתמש, להגיד אי בחזקת גדול יותר, אז זה לא שואף לאפס. מה זה גדול יותר בשפה המתמטית? זה שהשבר שואף לשוב, אינסוף או אפס, תלוי איפה מיקמתי כל אחד בשבר, מונה או מכנה. אז זה הדרך של להגיד, הוא גדול יותר ממנו. שוב. תכלס, בכלל לא חסום, אז הוא לא מוגדר, ו-DN לא שואף ל-0. דבר שני שאני רוצה לומר, בהקשר לשאלה הקודמת, כמובן שאתן אחר כך מקום שאלות נוספות, מה שגמרתי לפני תחילת הפתרון, בשביל חזון מהפסקה בעל פה, נעיר שאם הפונקציה, ההתכנסות, לא הייתה במידה שווה בקטע 0-1, אז בוודאי שהיא לא הייתה במידה שווה בקטע הגדול. כן, באופן כללי, אם יש התכנסות במידה שווה, וגם נקודתית, כן? אז בסופו של יום הדיון הוא בשפה של לכל, גם בנקודתית. לכל x0 לסדרה יש גבול. במידה שווה זה לכל x0 ולכל n, לכל n ולכל x0, כן? איזשהו שני לכולים יותר קשוחים, ודאי זה לכל. אז אם יש קבוצה שווה בקבוצה B ו-A מוכלת ב-B, אז גם יש יגזור מידה שווה ב-A. אז בפרט, כן? וגם נקודתית, אם זה יתכנס לכל X בקבוצה הגדולה, אז זה גם יתכנס בקבוצה הקטנה. וכמובן שהניסוח הוא בכלל את הקונטרפוזיטיב השקול, אם זה לא מתכנס במידה שווה בקבוצה הקטנה, אז בוודאי שזה לא מתכנס במידה שווה בקבוצה הגדולה. אם הסופרימום רק על 0-1 לא שואף ל-0, בטח שהסופ על כל R לא שואף ל-0. ולכן שוב, מבחינת הניסוח של השאלה, כדי שבשני הסעיפים יהיה מה לעשות, ולא שאחד כבר יאפשר לנו להסיק מה קורה בשני, אז זה כנראה האופציה היחידה, שבראשון תהיה יקסו מידה שווה, בשני לא תהיה. אם שוב, ב-0-1 לא היה במש, אז כבר אוטומטית ב-R לא היה במש. ובאופן שקול, אם ב-R כן היה במש, אז אוטומטית ב-0-1 לא היה במש. ב-0-1 כן היה במש. אז כדי ששני הסעיפים יהיה בשר מתמטי, ויהיו שומעים את הנקודות שלהם, אז כנראה ששוב, כמו שגם ראינו בדיעבד מתמטית שזה נכון, לא רק אינטואיטיבית לכתחילה, ב-0-1 יש כסוף מידה שווה, וב-R אין. אני חושב לזה
שאלות על מה שאמרנו פה? שאלות נוספות? אוקיי. אז אני רוצה שנייה להתקדם. אחרי כסות מידה שווה, יש את המושג של... אפשר לדבר על כסות מידה שווה של טורי פונקציות, ואז באמת כמו שאמרנו גם על טורי חזקות. דיברתם על טורי פונקציות, או ששוב, יש דברים שעודו במיקוד, אני לא יודע, ירד, לא ירד, יש... היה טורי פונקציות? כן. משפט ויירשטרס וזה? כן, למדנו בעיקרון את כל החומר. אוקיי. של 13 שבועות, ב-10 שבועות, מרשים, בוא נגיד ככה. ועוד היה גם איזה, בטח היה חור באינפי אחד, לא? איך הספקתם בעצם את הכל? נשמע לי מוזר. בטח ירד משהו, תבדקו, כי יש לא תלמדו סתם. זה שווה. הוא אמר שלא ירד שום דבר. לא ירד שום דבר, וגם לא מינפי אחד ירד שום דבר. באינפי אחד ירד, אבל זה לא קצת ירד, אבל... להשלים אותו באינפי 2. מה? היינו, הוא לא יודע, באינפי 2 הוא אמר שלמדנו את כל החומר. יפה מאוד, לא, אז מה עושים בשנה רגילה? מבזבזים 3 שבועות סתם. כי כאילו החומר אמור להיות, אתם יודעים, זה לא, ש... בשנה רגילה פשוט מבינים את החומר. זה מה שאתה חושב, בוא נגיד ככה. כסות במידה שווה. משהו פה מוזר, בסדר, כל החומר אז כל החומר. שטורי פונקציות, שהוא מה זה טור פונקציות? כמו סדרה, אבל טור, נכון? איזה סכום של כאלה. התכלס גם עוד פעם פה בדוגמה הקודם, בקורס הקודם, סליחה, יש דוגמה קלאסית, זה ה-x בחזקת n, הטור שלו זה ה-1 חלקי 1 פחות x. ההתכנסות נקודתית, וההתכנסות מידה שווה, מנוסחות כמו התכנסות של טורי מספרים מהקורס הקודם, כהתכנסות. בין אם זה נקודתי וזה מידה שווה של סדרת הסכומים החלקיים, זה כאילו אפשר לקרוא לזה Sx אם אתם רוצים, וכדוגמה 1 חלקי 1 פחות x שווה לטור ההנדסי לפחות כאשר x נמצא בין מינוס 1 לבין 1 לא כולל, תוסיף את זה בצד אם רוצים. זה גסות של הססך שלנו, כלומר בוא נגיד SNX או משהו כזה, או SN קטן ואז האינדקס הוא K, כל אחד עם הסימונים שזורמים לו, שאני בדרך כלל עושה עד N גדול, מאוד לא קריטי. כלומר, אם SNX מתכנס נקודתית לפונקציה SX, אני אומר שהטור מתכנס נקודתית ל-SX, ואם היא מתכנסת במידה שווה, אנחנו אומרים שהיא מתכנסת במידה שווה. עכשיו, כמו באינפי 1, כמו בקורס הקודם, לעבוד עם הססך זה מסריח. אין איך לסבן את זה. שוב. אלעד, אתה יכול להסביר מה זה הסדרת סכומים החלקיים? כאילו גם מאינפי 1 אני לא כזה הבנתי את זה. זה עכשיו זה בפשטות. ומה זה בפשטות? זה לא לרשום את הסיגמה. בסדר? בואו נסתכל דוגמה. נניח שיש לי את, שוב, הטור הזה ההנדסי, שגם בבית ספר דרך אגב, ככל שאני זוכר, היה הרבה זמן שהייתי שם. הטור ההנדסי. והיה צפוי לאף פעם, בסדר, איך אתה תיקח, אנחנו עושים לשמור על פאסון, אבל כשדברים מסובכים, אל תשמעו סיגמות. ואז אני לא מבטיח שהם יהיו קלים, אבל הם יהיו פחות מסובכים, חד משמעית. איך נראים האיברים פה? אז יש לי 1 ו-x, ו... זה בעברית. 1 ו-x, ו-x בריבוע, ו-x בשלישית, וכל החברים. ספציפי, אפשר להשיג גם מספר ספציפי אם רוצים. ועוד נקודה, שאתה תספרו לאף אחד, צריך לשמור על פאסון, אבל במקום אותיות, אפשר להשיג מספרים ספציפיים, בשביל להבין. כן, לא בשביל להוכיח את הדברים, בשביל להבין. נגיד, צפתי חצי, whatever, בסדר. או גם אפשר גם שתיים, שתיים לא מתכנס, זה פחות מעניין. אז נגיד, צפתי חצי. אחד ועוד חצי ועוד חצי בריבוע. לא. כן. או נעתיק את נשנה, חצי בשלישית, וכן הלאה. עכשיו, מה אנחנו רוצים?
הרבה דברים, כן, ספציפית בהקשר הזה. אנחנו רוצים להגדיר סדרה שמתכנסת לזה. אני רוצה להגדיר סדרה שמתכנסת לזה. לאחד ועוד חצי ועוד חצי בריבוע ועוד חצי בשלישית. איזה סדרה אנחנו יכולים להגדיר? עכשיו הסדרה, אחד, חצי, חצי בריבוע, חצי בשלישית, כשכל אחד מהם הוא איבר בודד בסדרה, לא מתכנסת לזה. מתכנסת לאפס. זה בכלל שווה 2, נכון? או משהו כזה. איך אני יכול להגדיר סדרה שמתכנסת לזה? אני יכול לעשות את זה באופן הבא. אני יכול לקחת את 1, זה כאילו כאיבר ראשון בסדרה. ואז את 1 ועוד חצי. אוי נו. ואז את 1 ועוד חצי ועוד חצי בריבוע. נברך, אז כבר בוא נעתיק נדביק. ואז את 1 ועוד חצי ועוד חצי בריבוע ועוד חצי בשלישית. וכן הלאה. אלה האיברים של הסדרה, שאינטואיטיבית, סכימות נשמע טוב, שואפת לסכום האינסופי. אולי נעשה את הנקודות, נקודות שרואים יותר טוב. שנייה. וכן הלאה. אם אני רוצה לשאוף אל סכום אינסופי, מי בעצם צריכים להיות איברי הסדרה שתתקרב אליו, תשאף אליו? סכומים סופיים. איבר, איבר ועוד איבר, איבר ועוד איבר ועוד איבר, וכן הלאה. כלומר, הסדרה שאיבריה סכומים סופיים, שבכל אחד מהם יותר ויותר איברים, כן? היא הסדרה ששואפת, שמתכנסת לסכום האינסופי. שוב, סכום אינסופי בעברית, טור. זה המשמעות של המילה, כמובן בהקשר המתמטי שלנו, סכום אינסופי זה טור. אבל יותר נכון לומר, טור זה סכום אינסופי. עכשיו, לסדרה הזו, אני קורא סדרת הסכומים, כי טור, האיברים שלה הם סכומים, מה נעשה? החלקיים. למה החלקיים? כי בכל אחד מהאיברים, בכל אחד מאיברי הסדרה, יש לי רק חלק מהסכום כולו. אז הסכומים האלו נקראים הסכומים החלקיים, כי בכל אחד מהם יש חלק מהסכום האינסופי כולו. שוב, אני יודע איזה חלק, האיבר הראשון, האיבר הראשון הוא האיבר השני, הראשון והשני והשלישי, ולסדרה הזו אנחנו קוראים סדרת הסכומים החלקיים. פה למשל, הסכום האיברים זה כאילו האפים, כן? אז יש לי פה F0, אפשר גם מ-1, מאוד לא משנה, ו-F1 ו-F2 וכולי, זה איזשהו Fn גדול. X1 ועוד X1 ועוד X ועוד X בריבוע ועוד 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 ועוד, עד X בחזקת N. אני קורא לזה סדרת הסכומים החלקיים, כי שוב, זו סדרה, האיברים שלהם סכומים, והם חלקיים, הם רק חלק מהסכום האינסופי כולו. ושוב, לפי ההגדרה, זה מה ששואף לטור. יותר מדויק, כלומר, הטור הוא הגבול של הסדרה הזו. זו בעצם ההגדרה היבשה. ההגדרה היבשה של טור זה לא סכום אינסופי, זה לא סכום אינסופי, זה מוגדר היטב. מה זה אינסופי? יש בו אלף מחוברים, אלף אפס מחוברים, מה האינדקס המתחיל, איפה נגמר? הגדרה של טור זה הגבול של סדרה כזו, של סכומים חלקיים. זה נכון גם בטורי מספרים, מה שהיה בקורס הקודם, נכון גם בטורי פונקציות, מה שיש לנו פה. והנכונות הזו ממשיכה איתנו גם ברמת העבודה הטכנית. בקורס הקודם, אתם זוכרים, שוב, בהנחה שבאמת למדתם את כל החומר, כמו שאמרתם, אז את הטור ההנדסי מראים באמת שהוא מתכנס לזה לפי הססך. מותמים את הססך, עושים איזשהו טריק כזה, מחשבים את הגבול שלה. יש גם איזשהו סשן קצר ו... תימהוני, לגבי טורים טלסקופיים. כן, אז זה, פחות זה, הכל מתבטל, ואני יודע לחשב את הגבול. אבל ככלל, לחשב גבול של דבר כזה, סיפור? מה אמרתי? זה מסריח. זה גבול שעוד ועוד מחוברים נוספים ככל שאין גדל, איך אני יכול לאכול את זה? אז התשובה היא שהם בדרך כלל, לא. מה היה בקורס הקודם? רובו ככולו של הדיון על טורים, היה מבחני התכנסות. לא לחשב את הגבול, לא יודע למה הטור מתכנס. אני כן יכול להפעיל משפטים אחרים שבהרצאה כשמוכים אותם, מה לעשות, נאלצים מדי פעם כן להשתמש בססך, באמצעותם אני מראה שהטור מתכנס. זה השוואה והשוואה גבולי ומנה ושורש וכל מה שהספקתם או לא הספקתם לראות.
עכשיו גם פה, אני לא רוצה לעבוד עם הססך. ואני לא רוצה לנכס, אבל הסיכוי שבמבחן נאלץ להשתמש בססך, בטח באינפי 2, הוא נמוך מאוד, לא אפס. אי אפשר להבטיח אפס, אולי כן תהיה שאלה על זה, אבל נמוך מאוד. אנחנו כן רוצים, במקביל לקורס הקודם, שבו עלינו משפטים על התכנסות, כאלו שלא דרשו התעסקות עם הססך, שגם בקורס הזה יהיו לנו משפטים על התכנסות, כאלו שלא ידרשו התעסקות בססך. עכשיו, התכנסות נקודתית זה בעצם התכנסות מהקורס הקודם. אני מציב x ספציפי, מקבל טור מספרים ספציפי, בודק הוא מתכנס. שוב, ספציפי זה מילה מטעה, בפועל יש לי אינסוף x, אם אני מציב כאילו משהו כללי, אבל עדיין, זה טור מספרים, ואני יכול לעבוד איתו מה שאני מכיר מטור מספרים. הנקודה המעניינת היא זו. אילו משפטים אני יכול לנסח על טורי פונקציות כדי לקבוע שהם מתכנסים במידה שווה מבלי לעבוד עם הססך שלהם? זו השאלה. בסדר? לפני כן שאלות נוספות על הדברים שרשמתי ואמרתי? אוקיי. התכנסות של סדרה רגילה, נכון? סדרת מספרים. כן. התכנסות של הטור, אבל וכשאתה עובר ב-n'ים, כאילו איפה נכנס פה הפונקציה? זה מה שאני... אז אומר, כאילו... פה למשל יש לי פונקציה, כן? x בחזקת n, פונקציה. והסכום של זה, 1 ועוד x ועוד x בריבוע, הוא טור, סכום אינסופי של פונקציות. אני אז יכול אתה רוצה להציג... שכשאתה עובר ב-X'ים, כאילו לכל X בקטע מסוים, יהיה התכנסות? זו התכנסות נקודתית, כן? אנחנו רוצים את התכנסות במידה שווה. שוב, התכלס שלה זה להסתכל על ה-DN, אבל ה-DN פה זה להסתכל על ההפרש בין הסדרה ששואפת לפונקציה הגבולית. ופה, שוב, כשמדובר בטור, הסדרה ששואפת זו הססך, זה זה. אני לא רוצה לעבוד עם זה. ככל האפשר. אני רוצה, שוב, בדומה לקורס הקודם, משפטים שאומרים לי כן, יש התכנסות, מבלי לעבוד עם הססך. בקורס הקודם המשפטים היו התכנסות של טורי מספרים. פה הדיון הוא כזו מידה שווה של טורי פונקציות. אבל התכלס הוא אותו תכלס. והמשפטים שיש לנו פה, שוב, מקביל למה שגם הערתם לי מקודם, על משפט דיני, הם בגדול שניים. משפט של וייסטרס ומשפט דיני. אם ראיתם משפטים נוספים, יש משפטים נוספים. בסדר, יש משפט אולי אבל או זה, אז תגידו לי. כן, בגדול, אלה שני המשפטים. בדרך כלל משפט, משפט אחד, וייסטרס, כן? אבל אם ראיתם גם את משפט דיני, אז אפשר גם להזכיר אותו. אז מה עם המשפטים האלו? אז שנייה, בואו נעשה בצבע אחר שנייה. לדעתי הוא הדגיש שראינו גם את אבל. אז בואו נשארו את אבל, אין בעיה. מישהו עדפה לצבע? במבחן ההשוואה זה קשור לפה גם? לא. כאילו, שאלה אם אנחנו רוצים לעשות. כן, מבחינת המשפטים יקסו מידה שווה, מבחן ההשוואה לא נמצא שם ברשימה. בחרתי פרפל. מבחן ההשוואה זה מבחן של התכנסות נקודתית. כמו שאר המשפטים מהקורס הקודם. יכול להיות שהוא עוזר לי להסביר למה המשפטים שאני מתאר פה הם נכונים. כמו, בדרך כלל אמרתי כי המשפטים בנויים במשפטים הקודמים להם, אבל... המשפטים שכנסו במידה שווה רוצים להגיד משהו אחר, משהו כזה כללי, עם טענה של לכל וכן הלאה. כמובן אני רושם פה, בזמן הקצר שיש לנו, את התכלס. אנחנו רוצים משפטים, אני אשאל את המשפט הזה עכשיו, אנחנו רוצים משפטים שיודעים לומר שהטור מתכנס במידה שווה, מבלי לעבוד עם ה-DN שלנו, שהוא שזה כאילו הצלסך, סופ, בקטע, לא משנה מה, ב-SNX. פחות SX, תכלס פה עם ה-Ost זה N גדול, אז צריך פה N גדול ולא N קטן. זה מאוד קריפי, אבל עדיין. יש לנו את המשפטים הבאים. נקודת הכותרת זה מה שנקרא משפט ויירשטרס, אוהבים לקרוא לו מבחן ה-M לפעמים גם. משפט ויירשטרס, אם לכל X בקבוצה A, ולכל n מספר טבעי
קיימים איזה שהם AN או קיים AN. כך ש-FNX בערך מוחלט קטן מ-AN. לא צריך מוחלט על AN כי כבר שמתי את זה על ה-FNX. והטור של AN מתכנס, אז הטור של FNX מתכנס במידה שווה. סתם של הדוגמה, למשל, בואו נתבונן דוגמה פשוטה. בטור הבא, סכום, מה זה לא רושם? סכום n רץ מ-0 עד אינסוף. אוי נו, מה זה ה-0 עכשיו? זה לא יודעים. סכום נניח אדמה קוסינוס של n בריבוע x חלקי n בשלישית ועוד אחת, בסדר? זה הטור. עכשיו אני יודע שלכל x, נכון לכל x תמיד, בסדר? אבל נגיע לכל x בקטע 0-1 למשל, בסדר? כל x בקטע 0-1 למשל, נכון בכל R מתקיים שהדבר הזה וכמובן ערך מוחלט קטן מ-1 חלקי n בשלישית ועוד 1 כי קוסינוס קטן שווה 1. זה נכון לכל n, ואנחנו יודעים שהטור של החסמים שקיבלנו, טור של 1 חלקי n בשלישית ועוד 1 מתכנס, המעלה פה היא גדולה מ-1, אנחנו יודעים שבטורים פירוש הדבר שזה מתכנס, לכן לפי ויירשטרס, הטור הזה של הפונקציות מתכנס במידה שווה. אנחנו יודעים לומר, כי מצאנו טור מספרים גדול יותר שמתכנס. אז אינטואיטיבית, צורך כזה אפשר אולי לומר. אם מוצאים טור מספרים גדול יותר שמתכנס, אז הטור מתכנס במידה שווה. למה גדול יותר במרכאות? כי זה גדול יותר עם לכל. זה אמור לעבוד לכל x ולכל n, ש-an יהיה גדול יותר מ-fnx. אם מצאנו טור מספרים גדול יותר שמתכנס, אז הטור הזה מתכנס במידה שווה. בהמשך השאלה הקודמת זה במובן מסוים מזכיר מבחן ההשוואה. הנה, טור מספרים גדול יותר שמתכנס. אבל הגדול יותר פה, בואו נגיד, הוא לא הגדול יותר רגיל, אלא זה אמור לעבוד לכל x. אז זה המשפט הראשון, ויירשטרס. שאלות על מה שרשמנו פה? התחום של ההתכנסות פה זה יעבוד לכל, נכון? לכל x. כל x, כאילו, בכל r, כן, אלה אני מפסס משהו, נכון? נשמע שזה יעבוד תמיד, הרי קוסינוס nx תמיד קטן שווה מ-1. אז למה כתבת x בקטע 0-1? למשל. הרי צריך לענות על מה ששואלים אותי, כן? סתם שאני דוגמה ב-0-1, זה יעבוד גם בכל r, כמו שאמרתי. כאילו החסם הזה, 1 חלקי n בשלישית ועוד 1, הוא תמיד חסם של הקוסינוס. מה זה תמיד? לכל x ב-r, כן? אוקיי. כן, נכון. שאלות נוספות על זה, חברים? אוקיי. אני רוצה להמשיך למשפט הבא. איזה עוד משפט? יש לנו, אמרתי משפט דיני, נכון? בוא נשמע אותו. פה צריך את הנקודה של האי שלילי, מי שהסכים מקודם ואמרנו, אז פה באמת צריך שהפונקציות הן אי שליליות, או שאני ארשום את זה. אם
fnx גדול שווה 0 לכל n ולכל x. פונקציות רציפות. והטור מתכנס נקודתית לפונקציה שהיא רציפה. אני אעשה את זה פה. אלו עוצר משהו פה, כן, והטור SX. אז ההתכנסות היא במידה שווה. זה בעצם ניסוח בשפת הטורים של דיני של סדרות. סתם של הדוגמה, למשל בואו נגיד בקטע, לא צריך את זה בשבילו, אבל שיהיה של הדוגמה, 0 עד חצי, הפונקציות xn, וכאילו fnx, מתכנסות כולה, אין, מתכנסות, אין אי שליליות, לכל x ולכל n, הן רציפות, ובנוסף לכך, הטור של הפונקציות x בחזקת n, מתכנס לפונקציה 1 חלקי 1 פחות x, שהיא רציפה. זה אנחנו יודעים מהקורס הקודם, כן, טור הנדסי מתכנס לזה, זה הסכום של זה. אז אם הן כולן רציפות והיא רציפה והן אי שליליות, משהו במשפט דיני שהתכנסות במידה שווה. לכן, כי דיני, הטור x בחזקת n מתכנס במידה שווה, שוב לפונקציה 1 חלקי 1 פחות x, בקטע בין 0 לחצי. זה משפט דיני. שוב, הוא מכליל בעצם את ה... או מנסח, יותר נכון, את בשפה של טורים, את המבחן של דיני, את המשפט של דיני, לסדרות. שאלות על מה שרשמנו פה? כשאנחנו אומרים מתכנס נקודתי לפונקציה רציפה, זה אומר פונקציית הגבול כאילו? פונקציית הגבול, למה שווה הטור בעצם? היא צריכה להיות רציפה. ואם פונקציית הגבול לא רציפה, זה כבר אוטומטי אומר שזה לא מתכנס במידה שווה? עוד פעם, לא שומעים את השאלה עד הסוף? אם הפונקציית הגבול היא לא רציפה, כאילו אומרת, פונקציה מפוצלת כזאת, אז זה אומר שכבר זה אוטומטי לא מתכנס במידה שווה? אם הפונקציות כולן, כל ה-FN, הן כן רציפות. זה המשפט שרשמנו מקודם, כן, לפני הפסקה עוד, זה התרגילים. אם ה-FN רציפות ו-F לא רציפה, אז אפשר לומר שההתכנסות לא במידה שווה. כל שאר המקרים, אם הן לא רציפות, אם היא כן רציפה, אי אפשר להגיד. בתחילת המשפט הזה, X ב-N, לא XN. נכון, יש לכם. יפה מאוד. שאלות, הערות נוספות, חברים. אפשר שוב רק לחדד מה ההבדל בין בין פה לבין הנושא שראינו למעלה, כאילו, זה פשוט ברגע... למעלה דיברנו על סדרות, ועכשיו אנחנו מדברים על הטורים. אוקיי, כן. בסדר. עוד שאלות, חברים? אוקיי. אני רוצה, אז נעשה רגע את המשפט אבל, בואו נעשה משפט אבל. נילס אבל, הנורווגי. אבל מה הוא אומר אצלנו בזה שלנו? אם יש לנו טור שאני כבר יודע שהוא מתכנס במידה שווה,
אם הטור fnx מתכנס במידה שווה באיזושהי קבוצה A, וסדרת הפונקציות gnx הן מה שנקרא חסומות במידה אחידה בקבוצה A, כלומר, מה זה חסום במידה אחידה? מציג פה מושגים על הדרך. זה אומר שיש לי איזשהו מספר שגדול יותר מכל הפונקציות, לא משנה איזה x נציב. כלומר, קיים איזשהו m, כך ש gnx קטן שווה מ-m לכל n ולכל x, כמובן בקבוצה שלנו. אז הטור של fnx מתכנס בכפול gnx, סליחה, מתכנס גם הוא במידה שווה. סתם של הדוגמה, למשל, ראינו שהטור, נגיד זה, בסדר? מתכנס במידה שווה בקטע ממש לנו 0-1, כדוגמה לקחנו את זה. הסדרת הפונקציות, בואו נגיד gnx שווה x בחזקת n, בסדר? סתם של הדוגמה. חסומה במידה אחידה בקטע 0-1. רגע, לא יצא לי טוב, צריך את זה באנגלית. למשל, לא יודע, תמיד קטן שווה מ-1, נכון? לכל x כמובן בקטע, כן? לא לכל x ever. ולכן גם הטור הבא מתכנס במידה שווה, הטור של הקבוצה המקורית, אתם רוצים שאני כבר יודע שהוא מתכנס במידה שווה, כפול הסדרה החדשה שגם היא חסומה. עכשיו אינטואיטיבית, בשפה שלנו, כמו שאמרנו גם על ויירשטרס, אינטואיטיבית, מתכנס במידה שווה כפול חסומה שווה מתכנס במידה שווה. כמובן צריך להיזהר, ועוד פעם, מה זה חסומה? כמו מקודם, מה זה ה-E שלילית? זה לכל N ולכל X. מה זה גדול יותר? משפט ויירשטרס, זה לכל N ולכל X, בסדר? וזה המשפט של אבל. אפשר לדבר עם משפטים נוספים, שוב, לא ראיתם או לא ראיתם, מעבר לניסוח של, כמו שרשמנו על דיני, לקחת מה שאנחנו יודעים מסדרות ורק לרשום את זה בשפה של פונקציות, כמו למשל שהערנו בעל פה כיתרון קושי וכאלה, אז יש גם משפט דיריכלה, חסום מידה שווה, שאפשר לנסח, ששם הטור חסום והסדרה מונוטונית, לא יודע אם הגענו עד לפה, אם צריכים להגיע לשם. זה שוב, באמת עניין של מה שראינו. שאלות על משפט אבל שרשמתי פה? אוקיי. אז כל המשפטים פה, ספציפית המבחנים ששלחתם לי של בועז מ-2021, אני לא רואה פה שאלה על טור. אפשר אולי שנייה לחפש מבחנים אחרים של בועז או משהו, של בועז אתר כזה די מסודר, אתם ראיתם? הרבה מבחנים משנים קודמות. תשמעו בועז צבן כאילו בגוגל וזה יצא לכם כמובן תוצאה ראשונה. אז שנייה אני אחפש בקצרה. אין פה מבחן, זה רק הפתרון, זה לא נראה טוב באמת. יש ב-22 שאלה אם אפילו עם המשפט הזה שאמרת, חסומה במידה. זהו, 22, מועד א' לא נפתח לי באתר שלו. ומועד ב' אני לא רואה שאלה על... נשלח לו בצ'אט, תראה מה אתה אומר. נכון, אין בעיה. כאילו, נראה לי שזה על מה שדיברת עכשיו. בדרייב יש, אני רואה את השפעה בדרייב, צבן ונבו. טופס המבחן מועד א', מה זה? למה זה נראה ככה?
יש פה שאלה על סדרת פונקציות, אבל לא על טור. בוא נראה אם זה מה שאתה שמתכוון אליו. כן, סדרת פונקציות, זה לא... אני רוצה שאלה על טור, כאילו. הנה טור פונקציות, האם הוא מתכנס למידה שווה? כן או לא. טור חזקות. טור פונקציות. בסדר? טור פונקציות. אה, יש פה, יש פה שאלה. יש פה שאלה, מצאתי, זה במבחן הזה, זה נראה לי זה. פשוט הקובץ שיש בדרייב רשום מאוד מוזר. אז שנייה, אני מעתיק את זה ו... ורושם. רגע, למה זה לא מצלם לי? תוכל לחזור על מה שעכשיו אמרת, על ההבחנה בין טור חזקות לטור פונקציות? עוד לא הגענו לטור חזקות, אבל בגדול טור חזקות שאני רואה משהו בחזקת n. פה למשל יש לי קוסינוס, כאילו, זה לא הפורמט. אוקיי, כן. טור פונקציות באופן כללי. אז זה השאלה, 2022. עכשיו נראה את זה במועד א'. שנייה, אני אסתכל שוב. כן, מועד א'. מועד א'. רגע, תעז לי פתאום. זה מבחן שהוא מצאתי בדרייב, בסדר? זה לא המצאתי. ואצל בועז יש באתר בגדות המבחנים שלו. לא יודע אם לחלקם יש פתרונות, גם לא לכולם, אבל... לזה אני גם יודע שיש פתרון בדרייב, אבל ש... אז... אולי אתה יכול לשלוח לנו קישור לדרייב? כן, זה דרייב של המתמטיקה, כן, אני... מזמן כבר לא קשור, יודעים, תמיד זה היה של סטודנטים. שנייה אני שולח. רגע. אז אני חוזר שם אחורה, אני אתן לכם כאילו את התיקייה כולה נראה לי, נכון? לא אכפת לכם מבחנים ספציפיים של אינפי 2. אינפי 2. זה לא של בועז צבן, זה כאילו סתם בחרת? לא, זה של בועז צבן מלפני שנתיים. אוקיי. לקחתי את זה מהדרייב, כאילו. מהדרייב של המחלקה, אבל שוב, גם אצל בועז, ספציפית את המבחנים של בועז, יש באתר שלו. לא צריך לדרייב, יש כאילו, תחשוב בועז צבן, זה יוצא. ויש שם מסודר, יש שם אינפי 1, אינפי 2, לינארית 1, לינארית 2. זה שלח לי שם בצ'אט של הזום את הקישור של הדרייב. מקווה שזה אכן הקישור. אבל לא... תציבי שהוא בפנים של בועז, אני לוקח מאתר שלו, שם זה מסודר. בדרייב לא יודע מי אלה, לא אלה, איך אלה, אתם יודעים. כל מקרה לגופו. פה זה יותר נורמלי. אוקיי, אז רגע, זאת השאלה. משהו, השאלה מדברת על... יכנסו מידה שווה, ושימו לב, זה לא טור חזקות, זה לא n, לא x בחזקת n, אלא דווקא הפוך, n בחזקת x, ולכן אנחנו צריכים לדון בזה בשפה של טור של פונקציות. לגבי מתי הפונקציה שעושה גזירה וכן הלאה, בואו קודם כל נעשה את סעיף א', ואז נדבר על הסעיפים הנוספים. אז אנחנו צריכים להראות שלכל אפסילון גדול מ-0, הטור הזה מתכנס למידה שווה בקרן, 1 ועוד אפסילון עד אינסוף, ששם הטור הזה יתכנס. בוא נגיד ששוב, יש לנו שלושה משפטים, אחד זה דיני, אחד זה אבל, אחד זה ויירשטרס, שוב, ההנחה שבאמת, וההנחה הזאת אמורה ללוות אותנו גם בהמשך, שאנחנו לא רוצים לגעת בהגדרה היבשה של ה-DN או משהו כזה, או דברים דומים. ולכן אלה המשפטים שאני שוקל. עכשיו מה? משפט דיני דורש ממני לדעת למה הטור מתכנס. נכון? הוא דורש, הוא מה שאני מזכר עכשיו פה, לדעת שהפונקציה שלה הטור מתכנס היא פונקציה רציפה. לדעת לחשב את הסכום הזה. עכשיו בהנדסית קל להגיד את זה. בהנדסית זה 1 חלקי 1 פחות x, זאת אומרת ככלל לחשב סכומים, מה שגמרנו מקודם, זה היה מאוד בולט בקורס הקודם. זה קשה. לא יודע למה הטור שווה. יודע, מתכנס או לא, לא יודע להגיד למה הוא שווה. המשפט הדיני דורש מאיתנו לדעת שפונקציית הגבול היא רציפה, מה שבדרך כלל דורש מאיתנו לדעת מהי פונקציית הגבול. אין לנו את זה פה. לא יודעים למה שווה הסכום הזה. אני לא יודע, בסדר, אתם יודעים, תגידו לי, אני לא יודע. משפט אבל
דורש מאיתנו כבר לדעת על איזשהו טור שהוא מתכנס במידה שווה, ולהציג את הטור שלנו כמכפלה שלו ועוד משהו. וואלה, קודם כל הטור לא נראה כמכפלה, וגם אם כן, לא יודע איזה טור כן מתכנס במידה שווה. משפט אבל דורש מאיתנו לדעת מראש על טור שמתכנס, לדעת מראש שטור מסוים מתכנס במידה שווה. ולתאר את הטור שלנו כמכפלה של הטור הזה וסדרה חסומה במידה אחידה. ובוא נגיד, אין לנו את זה. אז מי נשאר? דיני סבתא נתנה, לאבל סבתא נתנה, ומי נשאר? זה רק המשפט של ולשטרס. איך אני מסביר למה הדבר הזה שלנו חסום על ידי טור מספרים מתכנס? למה זה לא עשה לי דיר סגול? אני specifically required, מה שנקרא שזה יהיה סגול. Thank you. מי נשאר? שרפה אשטרס. זה להשתמש במשפט ולשטרס. אנחנו צריכים למצוא טור מספרים מתכנס. AN. שמקיים שהאיבר שלנו בטור 1 חלקי n בחזקת x קטן שווה מ-an לכל x ולכל n. אנחנו צריכים לדעת לעשות פה. איזה טור זה? יש מישהו רעיון? לא, מה זאת אומרת טור עצמו? זאת אומרת שיעבוד לכל x, הטור עצמו רשום לי x, הביטוי עצמו, הביטוי שבו אני אשתמש, אסור לו להיות עם x. או משהו אחר. 1 חלקי n מתבדר. אבל צריך להיות מתכנס. אבל x גדול מ-1, אז עכשיו, לא? אז שוב, אני צריך למצוא טור מספרים, מתכנס, an, שיקיים את השוויון הזה. עכשיו שוב, לכל x בקטע שלנו, הקטע בו נשאר מפורשות, בקטע, בקבוצה, אחרי מדגיש שזה קבוצה, לא יכול להיות קטע סגור או משהו, בין 1 ועוד אפסילון. זה אפסילון יפה. לא הצלחתי, פעם נוספת. מצוין. לבין אינסוף, וכמובן לכל n טבעי. אין פה רץ מ-1, זה מה יש. אם אני מחליף את x ב-1 ועוד אפסילון, אז זה כאילו חסום, לא? נכון, נשמע סבבה. לא צריך ללכת קשה מדי, אבל צריך לשמוע דברים הנכונים. אז בקטע שלנו, כל x בקטע או בקבוצה מתקיים ש-x גדול מ-1 ועוד אפסילון. לכן, בגלל ש-n הוא מספר טבעי, n בחזקת x גדול שווה מ-n בחזקת 1 ועוד אפסילון. מה אמר אדם קדמון? מכנה גדול, דבר קטן. 1 חלקי n בחזקת x קטן שווה מ-1 חלקי n בחזקת 1 ועוד אפסילון. שימו לב, זה קטע סגור, אני יכול, זה עובד, אם זה קטע פתוח זה עובד. מי שרוצה 1 ועוד אפסילון חלקי 2, גם צ'יל, תמיד יעבוד. מכיוון שהדברים כולם חיוביים, מכיוון שהכל חיובי, נוכל לרשום. נגיד ליפול על זה זה לא כיף, לא לדעת את החומר ולהיקשר את זה משהו אחד, לא לשים ערך מוחלט ואז לשים לב שבטעות זה שלילי או משהו, זה סיפור אחר. אז 1 חלקי nx, n בחזקת x בערך מוחלט, קטן שווה מ-1 חלקי n בחזקת 1 ועוד אפסילון. אז אם כן, מכיוון ש 1 ועוד אפסילון גדול מ-1, הרי אפסילון גדול מ-0, אנו יודעים שהטור של 1 חלקי n בחזקת 1 ועוד אפסילון מתכנס. סך הכל, an שווה, לא n גדול, עשיתי חטאות על הקפסלוק, an שווה ל-1 חלקי e, ואז מה קורה?
AN שווה 1 חלקי N בחזקת 1 ועוד אפסילון, יהיה קיימת הדרוש. גדול שווה מ-1 חלקי NX לכל X ולכל N, טור מתכנס, מקיים את הדרוש, אז אם כן, פי ויירשטרס, נקבל שהטור אכן מתכנס במידה שווה בקבוצה. בקרן, בסדר. כלומר, לניסוח לשאלה. מצאנו טור מספרים גדול יותר. זה א', אם אתם רוצים. אמרתי, כבר נגיד מה אני רוצה לומר על מתי טור מספרים, פונקציה גזירה וזה. כמו שאמרנו גם בסדרות, מהגזירה התעלמנו במפגיע. כי זה שהסדרה מתכנסת במידה שווה לא אומר הרבה על הגזירות של הפונקציה הגבולית. צריך משפט קצת אחר. עכשיו פה בטורים הוא יותר מהותי, אז אנחנו נגיד אותו פה. אבל לפני כן שאלות על מה שרשמנו פה בסעיף א'. אוקיי. אז מה לגבי סעיף ב'? אנחנו רוצים להציג את המשפט המתאים. נציג את המשפט המתאים. איך יודעים לגזור מתי טור הוא פונקציה גזירה? מתי טור הוא פונקציות? הוא פונקציה גזירה. ומה היא הנגזרת? אז בגדול, נניח שיש לנו טור פונקציות. אז אם כן, יהי איזשהו סיגמה, את ו-x, טור פונקציות. נניח שהטור, גזירות, בסדר? טור של פונקציות, אם לא גזירות אז היא לא גזירה, אז בעיה. נניח שהטור מתכנס בנקודה כלשהי, באיזושהי קבוצה A, בסדר? יש לנו קבוצה A, בה הטור מוגדר וכל שהיא, לא פונקציות גזירות שם. נניח שהוא מתכנס בנקודה כלשהי בקבוצה, ושטור הנגזרות, כלומר הטור של fn tag x, מתכנס במידה שווה בקבוצה. במצב כזה שהטור עצמו ידוע לי שמתכנס נקודתית באיזושהי נקודה כלשהי שלא יהיה באוויר, אבל נקודה אחת מספיקה, ושטור הנגזרות מתכנס במידה שווה, אזי הטור עצמו מתכנס במידה שווה. יותר על כן, אם נסמן את הפונקציה אליה הטור מתכנס ב-S, או S קטן כמו שיש פה, ב-S, אז טור הנגזרות מתכנס, ושוב, מידה שווה, ל-S tag. כלומר, כדי שטור יגדיר פונקציה גזירה, אנחנו צריכים שהוא יתכנס באיזושהי נקודה, ושטור הנגזרות שלו יתכנס במידה שווה. כדי שטור יגדיר פונקציה גזירה, אנו צריכים שהוא יתכנס, ושטור הנגזרות באיזושהי נקודה, ושטור הנגזרות שלו יתכנס במידה שווה. במצב כזה, הנגזרת של הפונקציה אליה הטור מתכנס, היא הפונקציה אליה מתכנס טור הנגזרות. איפה את המשפטים המנוסחים באופן מראתי כזה? נגזרת מתכנס, זה נגזרות. מה זה אומר בשאלה שלנו? נאמר בשאלה שלנו, חזרה לשאלה שלנו, חרג'וק בא לתקוף אותי, התרגיל הספציפי שלנו, כדי להסביר למה הטור מגדיר... אפשר לחזור שוב פעם על מה לא הבנתי כל כך, מה זה הקטע הזה עם הגזירות? שוב, יש לי טור, הטור שווה לפונקציה, נכון? פה אני לא יודע מה היא, זה... נקודה מהותית. והנדסי למשל, חזרתי אחורה, אני יודע למה הוא מתכנס. הדבר הזה.
אני לא יודע עוד פעם בתרגיל הזה למה הטור מתכנס, ולכן כששואלים אותי האם, אפילו לא האם, הוכיח, או תוכיחו, זה די מוציא את העוקץ, אבל שיהיה, כשהטור מגדיר פונקציה גזירה, אני צריך להשתמש באיזשהו משפט. מה המשפט המתאים? מתי טור פונקציה הוא פונקציה גזירה? חוץ מזה שואלים גם מה הנגזרת, אז אני שואל גם, טוב, ומה הנגזרת? במשפט שניסחתי עונה על שתי השאלות האלה. בשביל השאלה הראשונה, כדי שטור יגדיר פונקציה גזירה, אנחנו צריכים שני דברים. שהטור עצמו יתכנס באיזושהי נקודה, ושהטור של הנגזרות שלו יתכנס במידה שווה. אז זה התרגיל שלנו. הטור של ה... 1 חלקי n בחזקת x מתכנס בנקודה כלשהי בקטע 1 עד אינסוף, הוא מתכנס בכולן, כן, בוודאי שמתכנס בנקודה כלשהי. למשל, אם מציבים x שווה 2, קבלים את הטור של 1 חלקי n בריבוע, ואנחנו יודעים שהוא מתכנס. דבר שני שאנחנו צריכים להראות, בשביל שהטור יגדיר פונקציה גזירה, אנחנו צריכים שטור הנגזרות שלו יתכנס במידה שווה. אז מה בכלל טור הנגזרות? פה צריך לגזור, אז לראות מה הטור שמקבלים. מה הנגזרת של 1 חלקי n בחזקת x? צריך להיזהר. מינוס x מינוס 1. לא, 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 טיפ-טיפה צריך להיזהר. יש לי פה את הטור, מה אני צריך לגזור פה? אני צריך לגזור פה, ואני בכוונה לשנות את זה באריכות, 1 חלקי n בחזקת x. זו שאלה של במובן בסוף של בית ספר, נכון? אבל גם את זה צריך לדעת. איך גוזרים בכללי a בחזקת x? מה הנגזרת של a בחזקת x? a בחזקת x חלקי ln a. x ln a. חלקי או כפול? אחד. תחליטו. כפול. כפול. נכון? אז זה מה שיש לי פה. נכון? אני גוזר את הדבר הזה, ולכן לפי מה שאנחנו יודעים, יש לי פה את הטור של 1 חלקי n בחזקת x. לא. 1 חלקי n. בחזקת x כפול ln של 1 חלקי n. ואת זה כמובן אפשר טיפה לסדר אם רוצים. א', לפי חוקי חזקות את ה-x לשים במעריך של המכנה בחזרה, וב', לפי חוקי הלוגריתם, ln של 1 חלקי n זה מינוס ln של n. את המינוס אני שם בחוץ, מספר קבוע לא משפיע על התכנסות או התבדרות של טורים, ln n חלקי n בחזקת x. ששוב אני גוזר פה, לפי איך שגוזרים פונקציה מעריכית. לפי המשפט שלנו, כדי שטור יגדיר פונקציה גזירה, מה שאנחנו צריכים זה שטור הנגזרות שלו, שבדוגמה שלנו זה האדון הזה, יתכנס במידה שווה. אמרו לי בסעיף ב' תוכיח, אז אני יודע שזה נכון, זה אפילו אין לי התלבטות של האם, אבל אני צריך לעשות את זה. אני צריך להסביר למה הטור החדש שקיבלנו פה, מתכנס במידה שווה. ושוב, כדי שהטור שלנו יגדיר פונקציה גזירה, כפי שרשמנו, עלינו להראות שטור הנגזרות, זה האדון הזה, מתכנס במידה שווה. זה יהיה המשפט. שימו, למשפט יש חלק נוסף, גם לתרגיל יש חלק נוסף. לחשב את הנגזרת. אבל קודם כל צריך להסביר למה הפונקציה שאליה הטור מתכנס היא באמת גזירה. ואת זה אנחנו עושים לפי המשפט שרשמנו פה. חלק אחד הוא הקצר יותר בדרך כלל, להסביר למה יש נקודה שבה הטור מתכנס. בסדר? עכשיו, בחלק השני, אנחנו צריכים להסביר למה הטור שלנו מתכנס במידה שווה. לפני שנמשיך ונעשה את זה, שאלות על מה שרשמנו עד לכאן?
בסעיף ב', תמיד חולים על זה שזה יהיה קשור לאלף איכשהו. אם הראיתי באלף שזה מתכנס במידה שווה, אז אני לא יכול להגיד שאפשר לגזור איבר איבר, ואז הפונקציה בהכרח היא גזירה, ואז אני רק מחשב את סטאב איקס. לא. זה בדיוק קטע עם נגזרות. זה שהטור המקורי מתכנס במידה שווה, לא אומר כלום על היכולת לגזור אותו. זה נכון גם לסדרות, בטורים שוב זה יותר מהותי, לכן הצגנו את זה פה. מקביל גם לשאלות שאנחנו פותרים. אם הטור עצמו מתכנס במידה שווה, זה אומר על הרציפות, זה אומר על החסימות, זה אומר על האינטגרל, זה לא אומר על הנגזרת. בפשטות, נגזרת עושה בעיות. אם יש לי קוסינוס n בחזקת 100, בסדר? המחרבת הזה חסום על ידי 1. אבל כשאני אגזור, יצא החוצה n בחזקת 100. מי יבטיח שזה חסום? אף אחד. זה שהטור עצמו אני יכול לעשות עליו ויירשטרס, כמו שגם עשינו, לא אומר שאפשר לגזור אותו, או שטור הנגזרות יתכנס במידה שווה. המשפט על היכולת לגזור טור זה המשפט הזה, ושוב, זה התכלס שלו. כדי שטור יגדיר פונקציה גזירה, אנחנו צריכים א', שיתכנס מנקודה כלשהי, בסדר? זה בדרך כלל לא חלק קשה, וב', שכשאני גוזר אותו, הטור שמקבלים, גם הוא יתכנס במידה שווה. מה שאנחנו רוצים להראות פה, גזרנו, מקווה שגזרנו נכון, להראות שהטור הזה, שוב עם המינוס, בוא נגיד שהמינוס לא משפיע ולא מוריד, לא מעלה ולא מוריד, אז אפשר לוותר עליו בניסוחים שלנו, שגם הטור הזה מכנס מידה שווה, בקטע בין 1 לסוף. אלעד, מה שדניאל אמר נכון לגבי טור חזקות, נכון? שאם יש לך... טור חזקות... כל היקסום מידה שווה שלו, היא בפועל נמצאת מאחורי הקלעים כל הזמן, אבל בפועל באמת, תחום ההתכנסות של טור חזקות, הרדיוס ההתכנסות שלו, לא משתנה אם גוזרים או עושים אינטגרל, ובכל קטע סגור בתוך תחום ההתכנסות, הוא מתכנס במידה שווה. כלומר, השורה התחתונה היא, למעט אולי הקצוות, טור חזקות, לא משנה כמה נגזור אותו וכמה נבצע לו אינטגרל, תמיד יתכנס במידה שווה. ולכן בפועל שפותרים את רגלים את אורך חזקות, בדרך כלל היקסום מידה שווה לא כל כך מופיעה שם, אולי כזה הערה מדי פעם, אבל לא, היא לא מהותית, ותורי פונקציות זה שאלה הרבה יותר מעניינת. רגע, פה אז מה בעצם אתה עושה בשביל לבדוק? אתה בעצם רוצה להראות שהנגזרות של הטור, של הטור פונקציות מתכנסות? מה שרשמתי. אז מה אתה עושה? אתה גוזר... ואני רוצה לדעת שהטור של הנגזרות מתכנס במידה שווה. אתה גוזר סתם אחת מהפונקציות בנקודה כלשהי, ב-x כלשהו כאילו? לא אחת מהפונקציות, הטור. את שהטור הטור. של הפונקציות מתכנס בנקודה כלשהי. פה למשל נציב x שווה 2, או כל x אחר בקטע, יש לי את הטור 1 חלקי n בריבוע, הוא מתכנס. צריך שזה יקרה אבל. עכשיו שוב בהרצאה, מוכרים משפטים למה הם נכונים, כי זה לא נראה למקום שלנו פה עכשיו. אם הטור איכשהו לא מתכנס בכלל, אז זה לא טוב. אבל אם יש נקודה אחת שבו מתכנס, זה מספיק. התנאי המרכזי במשפט זה התנאי הזה, שטור הנגזרות הוא זה שהתכנס במידה שווה. ועכשיו שוב, גזרנו וזה טור הנגזרות, ואנחנו רוצים להראות, בשביל שהטור יגדיר פונקציה גזירה, אנחנו רוצים שטור הנגזרות יתכנס במידה שווה. זה מה שאנחנו צריכים להראות. עכשיו בואו נראה. למה הטור שקיבלנו פה, עם ה-ln n חלקי n בחזקת x, מתכנס גם הוא במידה שווה. עכשיו מן הסתם, מכיוון שהטור הזה בסופו של דבר די דומה לטור מסעיף א', האופן שבו נוכיח שהטור הזה מתכנס במידה שווה, כנראה די דומה לאופן שבו הוכחנו בסעיף א'. יש פה את ה-ln n, ואז הטור כאילו קצת נראה אחרת, זה יותר מורכב, אבל אנחנו יודעים שאת ln n אפשר לחסום על ידי כל חזקה של n, אז זה לא אמור להיות משהו מהותי מדי, רק איך אנחנו ננסח את ה... איך ננסח את המשפט שלנו כמו שצריך. ולאד, יכול להיות שהטור עצמו לא יתכנס במש והנגזרות כן? זה יכול להיות דבר כזה? שהטור עצמו לא יתכנס במידה שווה והנגזרות כן? כן. אז שוב, לפי המשפט שלנו, ברגע שהטור מתכנס בנקודה בודדת והנגזרות מתכנסות במידה שווה, אז הטור עצמו לא סתם מתכנס, אלא גם מתכנס במידה שווה והפונקציה גזירה. לכן, אם אני רוצה סיטואציה שבה
הנגזרות מתכנס במידה שווה, והטור לא, אני צריך סיטואציה שבה הטור לא מתכנס בכלל באף נקודה בקטע. מי שיביא דוגמה כזאת, אז ייתן, נמצא את הדוגמה שלו. זו הדוגמה הכי פשוטה, טור של, לא יודע, אחד. אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. זה טור מתבדר, נכון, לא מתכנס באף נקודה. אבל טור הנגזרות, פשוט אפס. אפס, זה הטור. מתכנס במידה שווה לאפס, ממש פונקציה קבועה. זו הדוגמה לטור שנגזרות כמתכנס במידה שווה, והטור עצמו לא. אפשר לחשוב אם יש דוגמה יותר מעניינת, אבל שוב, כדי שתהיה לדוגמה כזאת, שבה הטור עצמו לא מתכנס במידה שווה, וטור הנגזרות כן, לפי איך שהמשפט מנוסח, זה צריך להיות טור שלא מתכנס בכלל. באף נקודה, לא מתכנס נקודתית בכלל. שוב, הבאנו עכשיו דוגמה בעל פה, אפשר לעשות עכשיו דוגמאות נוספות כאלה. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. אוקיי, אז אנחנו רוצים להראות שהוא מתכנס במידה שווה בקטע, סלש קרן, וואטאבר, הפתוחה הזאת בין, בין אחד לאינסוף. מספיק לנו להראות שזה מתכנס באיזשהו קטע סגור, כן, של כאילו איזושהי קחים נקודה בתוך הקטע, ולהראות שהוא מתכנס במידה שווה בכל קטע סגור שם, כן, לשם כך. מספיק לנו שם כך מספיק לנו להראות שהטור מתכנס שעוד, אולי כאילו תכלס זה לשם כך זה השווה בכל קטע מהצורה כמו שאנו בתרגיל הקודם, אז שנייה נעתיק אותו משם. כמובן לכל אפסילון גדול מ-0. שנייה עבור אפסילון גדול מ-0. מה זה לא רושם? עבור אפסילון גדול מ-0, למה זה מספיק לי? כי אז באמת הפונקציה תהיה גזירה בכל קטע כזה, אז זה נכון לכל אפסילון. אז לכל נקודה בקטע בין 1 לאינסוף זה יעבוד. אם הטור הוא פונקציה גזירה בכל קטע כזה, בוודאי הוא בעצם גזירה. ו-1 עד אינסוף. גזירות אחרי כל התרה מתכונה נקודתית. מה זה גזירה בקטע? נכון, נקודה בקטע, יש נגזרת. עכשיו, הקטע 1 עד אינסוף, וכל קטע מהצורה 1 פלוס אפסילון עד אינסוף, בפועל מכילים אותה קבוצת נקודות. כל הנקודות מ-1 ומעלה, לא כולל 1. אז מספיק לי להראות, כי כסו מידה שווה באמת בקטע כזה לכל אפסילון. כמו שעשיתי בסעיף א', הפונקציה פה היא מעט שונה, נכון, הפונקציה פה היא מעט שונה, אבל עדיין, אני מן הסתם מבצע איזשהו מהלך דומה. איך אני מצליח לחסום את הפונקציה שלנו. אז בדומה לסעיף א', אני רוצה לחסום את הדבר הזה. על ידי איזשהו AN. כך שטור המספרים מתכנס, טור המספרים AN מתכנס, ברח לי ה-AN פה. שוב, בסייף א' זה היה יותר פשוט במובן מסוים, אבל פה זה לא יהיה הרבה יותר קשה, כי אמרנו את זה. מגדיל את המכנה, ולכן מקטין את השבר, 1 חלקי n בחזקת x קטן יותר מ-1 חלקי n בחזקת 1 ועוד אפסילון, ו-1 חלקי n בחזקת 1 ועוד אפסילון הוא טור מתכנס. יופי. אנחנו רוצים לומר דבר דומה במקרה שלנו. זה דומה לסעיף א', אם אנחנו לוקחים, שוב, מסתכלים בקטע עם 1 ועוד אפסילון ולא עם x,
אז הערך המוחלט הזה קטן שווה מהערך המוחלט שבו יש לנו כאן את ה-1 ועוד אפסילון. ושוב, פה גם אפשר לבטל ערך מוחלט. פה ויתרתי על מינוס מנחת תחילה, כי מינוס לא משפיע על קצות ההתפדרות. ולכן, מה שנותר להראות הוא מדוע הטור הזה, כטור מספרים, הוא טור מתכנס. ואז בדומה לסעיף הקודם, לפי ויירשטרס, מצאתי טור מספרים אינטואיטיבית, שוב, במרכאות שלי, גדול יותר שמתכנס, ולכן גם הטור הזה מתכנס למידה שווה. ששוב, זה אומר לי שבכל קטע כזה, הטור המקורי הוא פונקציה גזירה, ולהיות גזירה בכל קטע כזה, זה כמו להיות גזירה בזה, זו אותה קבוצת נקודות. השאלה היא למה הטור הזה הוא טור מתכנס, ואז שוב, אנחנו עוד פעם, ירדנו לשאלת אינפי 1. טור מספרים, אין יותר x פה, זה לא משתנה, להסביר למה הוא מתכנס. אפשר לעשות זה ביותר מדרך אחת, כל אחד כמה שהוא זוכר או לא זוכר, הדברים שנאמרו או לא נאמרו בקורס הקודם, ספציפית לי תמיד יש בראש אם מדובר על לן של n, זה שווה לשקול את מה שנקרא מבחן העיבוי, ומבחן העיבוי להחליף את ה-n ב-2 בחזקת ולהכפיל, בהחלט יעבוד פה, אבל לא צריך ללכת לשם, אפשר גם לעשות את זה אחרת, אבל שוב, שאלה של כמה אנחנו מסתמכים על ידע קודם או לא קודם. ספציפית, מה שגם הערתי בעל פה מקודם, לפני שרשמנו את הפתרון, זה ששאלתם כמה שאלות. אנחנו יודעים שלוגריתם קטן יותר, כמובן החל משלב מסוים, מכל חזקה של n. ספציפית פה, אם אני רוצה להגדיל את הטור, כלומר להציב ביטוי שהוא גדול יותר מהלוגריתם, ביטוי חזקה של n, שנוכל להגיד בקלות האם הטור מתכנס, אבל מצד שני שהטור אכן יתכנס, כלומר שהמעלה שאני אקבל בסך הכל במכנה תהיה עדיין יותר גדולה מאחד, אז נראה לי שניקח אפסילון חלקי 2 או משהו כזה. אז לכן, שוב אינטואיטיבית, לוגריתם קטן יותר מכל חזקה של n, בפרט, ספציפית זה משהו מתקצר, אני רוצה להגיע לתחת, לפחות שתראה את הסעיף הזה כמו שצריך, שהוא 12.5 כבר שיעור נוסף. אז אכן, קיים איזשהו שלב שהחל ממנו, לן של n, קטן שווה מ-n בחזקת נגיד חצי אפסילון, וזה נכון לכל מעריך חיובי, קיים שלב שבו ה-n בחזקת גדול יותר מהלוגריתם, אני מניח את זה כידע, יש לנו את זה, אם רוצים אז אפשר לעשות לו פיתה או איזשהו שיט כזה או אחר, המעבר הזה מאפשר לי להשתמש במבחן ההשוואה. נכון לכן, אבל זה לא כותב אבל, תיק לי. הלן n חלקי ה-n בחזקת 1 ועוד אפסילון שלנו, קטן שווה מ-n בחזקת חצי אפסילון, חלקי n בחזקת אפסילון ועוד 1, וזה 1 חלקי n בחזקת 1 ועוד חצי אפסילון, ככה עובדים חוקי חזקות, יש לי שבר, אז אני עושה הפרש, או משהו משהו כמו שצריך, אז אני עושה הפרש בין המעריכים. עכשיו, הטור של ה-1 חלקי n בחזקת 1 ועוד חצי אפסילון מתכנס, באותם שיקולים של סעיף א', טור עם 1 חלקי n בחזקת, משהו גדול מ-1, ולכן, הנה מבחן ההשוואה שרצינו, גם הטור הזה מתכנס, לפי ויינשטרס, כמו שטרחנו להסביר גם בתחילת הפתרון, אחת הפסקה הזאת הפתרון יותר נכון, לפי ויירשטרס, מילה מעצבנת, פירוש הדבר שטור הנגזרות הזה מתכנס במידה שווה בקטע 1 ועוד אפסילון, לכל אפסילון גדול מ-0,
לפי המשפט שלנו, פירוש הדבר שהטור עצמו, זה של ה-1 חלקי n, מתכנס לפונקציה בזירה. בקטע הזה, שוב, לכל אפסילון גדול מ-0, ועוד פעם, כל הקטעים מהצורה 1 ועוד אפסילון פסיק אין סוף, או הקטע 1 עד אין סוף, זה אותו קטע. עכשיו שוב, לפי המשפט, מהי הנגזרת של הפונקציה הזאת? מהי הנגזרת של אותה פונקציה S שאליה הטור מתכנס? זה טור הנגזרות. כלומר, בהמשך של השאלה, זה כבר אמרנו שני דברים שלנו לעשות, אבל זה רק אחד. זה להראות שהטור מתכנס במידה שווה, ואז לפי המשפט שלנו, רגע, לקחו אותו מדי למעלה, אחרי שאני מראה שטור הנגזרות מתכנס במידה שווה, ולכן הטור עצמו מתכנס, אז הנגזרת של הפונקציה שאליה הטור מתכנס, זה פשוט טור הנגזרות. אז S טאג שלנו, זה היה הדבר הזה. לכן אני שוב, בואכה סיום, תודה רבה שלוש, ובזה נסיים פה. אנשי הליניארי תצאו כי אני סוגר את ההקלטה ופותח אותה שוב. סוגר את הזום ופותח אותה שוב, וזו סיבה שתהיו פה עכשיו, אני ממש כיף לכם. המשפט שלנו על גזירה של טורי פונקציות, זה גם לא בחומר שלכם של אינפי 2 דרך אגב, אנשי הליניארית. הגזירה של טור פונקציות דורשת מאיתנו לעצם הגזירה, שקודם כל הוא יתכנס, ושטור הנגזרות יתכנס במידה שווה. ושוב, זה שהוא עצמו מתכנס במידה שווה לא עוזר בכלל. ולאחר מכן, לומר, מהי הנגזרת של אותה פונקציה שאליה הוא מתכנס, בניסוח התרגיל. מה זה S-Tag? זה פשוט טור הנגזרות. ושוב, אני מחשב את הסכום הזה בלי סיגמה, אני לא יודע, אם אתם יודעים לאן מתכנס אחד חלקי n בחזקת x, אתם יכולים לספר לי. אוקיי, שאלות על מה שעשינו פה בפתרון של הסעיף הזה, חברים. אתה יכול להגיד במילה, בכמה מילים בעצם מה עשינו, כאילו לקחנו את הטור של הנגזרות והוכחנו שהוא מתכנס בעצם? נכנס מידה שווה. שוב, כמו שרשמנו פה. ואז גם טרחנו והזכרנו שוב מתוך כדי הפתרון עצמו. כדי שהטור שלנו יגדיר את פונקציה בזירה, כפי שרשמנו, לא, באמת רשמנו את זה, אנחנו צריכים להראות שטור הנגזרות נכנס במידה שווה. ואז זה מה שעשינו פה, זה מה שהיה בתכלס. כל זה, ראינו שהטור מתכנס במידה שווה. ושוב, זה כמו סעיף א', תכלס. לפי מבחן ה-M, נכון? כן, כמו שאמרנו בהתחלה עם הסגול, מבחנים אחרים לא רלוונטיים פה, הסברנו שם למה, וזה היה שוב סיכום. לפי המשפט, כן, במידה שווה, ואז גם יאללה, לפי המשפט, מי זה S-Tag? גם זה המשפט, שוב. ולכן צריך לזכור, נגזרת, יכנסו במידה שווה של הטור עצמו, לדאבוננו, אתם רוצים, לא אומרת עליו הרבה. צריך לגזור, ושטור הנגזרות יתכנס במידה שווה. וזה בדרך כלל גם הטור עצמו מתכנס באיזושהי נקודה, זה הבעיה הפחות בעייתית, בוא נגיד ככה. שאלות נוספות על התרגיל הזה, חברים. תודה רבה. בריאות, שמורו על עצמכם, כשהדברים מוכנים, אשלח לכם אותם. שוב, כמו שאתם מבינים, יש בו נכסים, אני רץ פה משיעור, רץ פה, אני חושב בתחת שלי, כן, אבל עדיין, משיעור לשיעור. בשעות אחר הצהריים, בסדר? יש עוד זמן, נכון, כמה למבחן, אז אם זה כמה שעות, לא קרה כלום. מקווה כתמיד שהפקנו איזושהי תועלת מהדברים שעשינו פה, סיכום והקלטה שוב נשלח בהקדם. שמור על עצמכם, תהיו לי בריאים, לא כל כך קשורה. תודה רבה, אלעד. מרתון אחר, ופעם הבאה. יאללה, ביי, פרנץ. ממש תודה רבה.